אלפי מילים ובאים שמורים פתוחים בפרשנות. די-ג'יי מאסטרט מציע את המידים. המראה מגולה מתחילה לדור ולהוד את המדף שלי. אני מסתכל אותה ומציע את המקום שחורים בראשונים ונראה מבטים, פרצפים ולמדים. בודק את הלב, נמצא במקום. הריקודים באוכלים, הנגנים מתקפלים בין התפלים של הבד. עכשיו אני ממש לבד. בציף, רואה לרח מרעיל. יצא אל המון אנשים, תוקף בנושאי תאורה. זו הבמה שלי. הרגע שלי, אחרי כל הכאב, כל החרא הזה, כמו בסרטים. הכל קורה בשמי, אני לא מתבלבל. מתקדם למקום, ממנו הוא נבלה באור הכחול. Thank you.
השני. וגם זה. אז השיר הקודם היו, קראו זז, זוהר. השיר הבא קוראים אור הפנסים. הוא מספר על נסיעה כזאת. שהילדים שלי שהם פה היו מאוד מותנים. לראות המחשבות